מי שמסתובב בחופי נתניה או תל אביב יכול להתבלבל. נדמה שצרפתית הפכה כאן לשפה רשמית. כ-200,000 תיירים מצרפת יגיעו לכאן השנה. אורן אהרוני שאל אותם למה. הגיע לנו לארץ כל כך הרבה צרפתים, המלון מלא בצרפתים. פלט 600, 700, 800 מופלטות עד שעה 12 בצהריים. את ארוחת הבוקר במלון שרתון בתל אביב העריכו בשעה, עד 12. פשוט הצרפתים אוהבים לישון עד מאוחר. מה עושים? אוכלים וישנים. כל חודש באוגוסט אנחנו באים לפה. למה לפה? אנחנו אוהבים לבוא לישראל, הילדים כולם אומרים לבוא רק לפה. כדי לקלוע לטעם שלהם, צ'רלי, השף של המלון, עובד שעות נוספות. פה אנחנו מכינים את הבצק של השפינג'. אדי נותן את זה, עושה את זה ממש, דונלדס כזה עם חור באמצע. רגע, אתה גם צרפתי? מרוקאי. 200,000 צרפתים יגיעו לכאן השנה, כמעט כולם יהודים. נדמה שצרפתית הפכה להיות השפה ששומעים כאן יותר מכל. Paris, elle est vide. Maintenant, à partir du 9 août, il n'y a plus personne. C'est vide. Hein? Tout le monde est parti en Israël, à Tel Aviv. רוב הצרפתים גם יודעים מרוקאית. כן, נכון. נכון? מרוקאית, טוניסאית. טוניסאית, כן. אני טוניסאית. אז אני מדבר איתם במרוקאית, כי אני מרוקאית. Everywhere I go, I hear French. On the beach, I hear French. I go to restaurants, I hear French. I feel like I'm in Paris, yeah. Absolutely. It's nice. תל אביב יותר טובה מפריז? ועוד איך. במה? בהכל. בהכל, הכל. ביציאות, בעיר עצמה, יש חוף ים שאין לנו בפריז, יש הכל. נשיא וויליאם לשרי הגיע השבוע מפריז לתל אביב, למרות שיש עיר אחרת בארץ שיותר מזכירה לו את הבית. נתניה זה פריז קטן. אתה הולך בכיכר ובא, כל מקום מדברים בצרפת. כאן בנתניה הכל בצרפתית, ששירלי, שקלוד, שאלברט, הכל בוטיק או ביסטרו, כבר אי אפשר לקרוא כאן עברית. אורן אהרוני, חדשות ערוץ 2, פריז הקטנה, נתניה. תודה רבה. מרסי בוקו. שיהיה לכם בון ז'ורנה. וחודש טוב. לפליקס, האיש של הכיסאות בחוף סירונית בנתניה, יש הרבה עבודה. 20 שקל זה 4 יורו, והם מרוצים עד הגג, הם מקבלים שירות מ-8 בבוקר עד 8 בערב, 12 שעות. בכלל, מי שמגיע לחוף הזה, כדאי שילמד צרפתית בסיסית. Natania, c'est très très bien. Very good Natania. On est fiers de venir en Israël. Les Français sont là. Vive Israël. Ici. On est vive Israël. Israël, Tom Méod. Vive Israël. Vive Israël. C'est la meilleure. Qu'elle garde toujours. Ces soirées-là, avant même qu'elles aient commencé, on est déjà dans l'ambiance. זה יותר טוב לריביירה פרנץ'. זה כאן אנסטרופ. וכל הצרפתים השנה באו בגלל המשט. המשט הזה, המשט, זה בטו כי להריבה. 100 מטרים מהחגיגה הזאת עומדת טוני, לבד. הצרפתים מציפים את הים והיא קיוותה לראות מזה קצת רווח. אין קונים, כנראה אין להם תקציב מיותר, אין. אבל יש הרבה צרפתים. יש הרבה צרפתים, אבל לא קונים. מה לעשות, מביאים אוכל מהבית כנראה. גם לצרפתים יש תלונות עלינו, הישראלים. ואני שומעת הרבה ישראלים מקללים צרפתים, אתם צרפתים. תגידו, עם כל האנשים האלו, תורידי אותם מפה, אין אף אחד. אין תיירים, אין אף אחד. מדובר בתיירות הכי פטריוטית, ציונית אם תרצו. בסוף החודש הם יעזבו אותנו, יחזרו לצרפת. עד הוואקנס הבא. Colonie de vacances. Merci papa, merci maman. Tous les ans.